נשמע שמרה עומד מכות שם. מצד שביסטוס... מה? סום הסוכם 40, והגמרא הרי אומרת, הרי ידוע הוורד של האוסטרופצ'ר, שהוא אומר, מה? גברו רבא, שלא יודעים מיסטוס, דקיימה מלפני ספר תוירו, וגם גברו רבא, כי רואים שחזל יש להם כוח להוריד מכוח התוירו. אבל למה באמת מגיע לו? אם מורידים מכה מיהודי, זה אומר האוסטרופצ'ר, אם מורידים מכה מיהודי, אז הוא נקרא גברו רבא. זה כתוב מהאוסטרופצ'ר. על כל פעמים כך כותב הרמב"ן פה במקום, כן. ארי הקודש כותב בפרשס טולדויס, שכשהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, אז הוא נתקלל בעשרה כללות, חווה נתקללה בעשרה כללות, הנחש נתקלל בעשרה כללות, והארץ בתשע, ביחד זה למטס. המקור הוא דרך אגב, איפה? זה שם לא כתוב מפורש, זה כתוב בזויר על רות, אני קורא לכם לפניי, רב אלכסנדרי אוימר, רוח זנונים נכנס בתויכו באודום הראשון, רוח אטומה, ועובר מאמר יוצרו, כיוון שעבר נגלה עליו הקדוש ברוך הוא וגירשו מגן עדן, וגזר עליו י' גזרות, ועל חווה 10 גזרות, ועל הנחש 10, ועל האדמה 9 גזרות, נמצאו 40 חסר אחת, כנגד 40 מלכויות של התחייב הרשע בבית דין. יוצא שכל המלכי זה מקור מאודם הראשון, מהחטא שנכנס הזוהמה והטומאה וכו' וכו' כידוע. נו, אז אם כתוב בפרש כיסא אצל המלחומה על אויבךו ורואיסו בשיביו איש יספס תויר, לא ידיברו תוירו אלא כנגד יצר הורה, וידוע שכולם אומרים שזה הולך ואיסטוס, זה מיניונו דיוימו, כן, שצריכים לטפל ביצר הורה. מראש חודש אלול עד ערב יום הכיפורים יש 39 ימים. אז כל יום צריכים להוריד את אחד מהכללות שזה נגד הלמטס מלכס. הרי יש 39 יום מראש חודש אלו עד יום כיפר. חודש אלו, פלוס 10 יום, מגיע עם כיפר, יום סליחו מכילו. הלמטס מלכס. שלפתי רק נקודה כזאת, כתוב שם בעניין של אפס טויר, כתוב, והויו אם לא יחושקתו בו, ואם לא, איך אני לא שם פוסק, ולא אם חופצתו בו, מוכן כאילו לרקוסף וכו' וכו'. כן. אומר רשי במקום, כאן בשריכה הכתוב שסופך לסנותה. איך אומר רשי במקום? קצת פלא פלאים, אם לומדים בחומש עברי, והויו אם לא יחופצתו בו, איזה מוכן לא הייתי מכירנו בקוסף, לא הייתי סאמר בו, אז התורה אומרת, אם יבוא המקרה ולא תרצה בסוף, אז תדע שאל תשנא ואל תעשה לה בעיות. איפה כתוב שהתורה אומרת שככה זה יהיה, שכאן בשריכו הכוסף, לא שנראה שבשריכה כתוב שסויפו לסנויסו, איפה זה כתוב? אז אמרתי גם ככה, יש במגיד מדובנה, באויל ינקב, בפרשה של שכם בן חמור שרצה את דינה, שם כתוב, שכם בני חושקו נפשוי בביתכם, הלשון הפסוק. אחרי אחד, בני ינקים נתנו את העצה של המילה. אז כתוב בפסוק, ולא איחר הנער לעשות את הדבר, כי חפץ בבת יעקב. אומר המגיד מדובנה שם במקום באויל ינקב, הפסוק מתחיל עם שכם בני חשקה נפשו בביתכם. ומסיים הפסוק, ולא איחר הנער לעשות הדבר, כי חפץ בבת יעקב. יש שתי ביטויים לרצון. חשק, אני חושק, רק באבותיך חשק השם, לשון הפסוק. השם חופץ למען צדקו יותר וידיר, כן? או בדברי היום כתוב, לעשות הדובר בנפש חפצו, כתוב בדברי היומים. אז יש חפץ, יש חשק. אומר המגיד מדובנה, שיש עוד לשון. יש עניין של... ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם. או אצל רות כתוב, ורות דבקה בה, בעורפה. אז אומר, רישיס חוכמה דרך אגב, בשער אהבו, רישיס חוכמה, יש מחלוקת לעניות דייטי, אבל פי שזה לא מפורש בספורים, בין המגיד מדובנה לרישיס חוכמה. הרישיס חוכמה גם מדבר על הנקודה הזאת בשער אהבו, שיש דבק, ואתם הדבקים, יש רק באבותיך חשק השם, ויש השם חופץ למען צדקוי, או בנפש חפצו.
אז הרשיש חוכמה אומר, המידה הכי נמוכה זה דבק. ואתם הדבקים, השם אלוקיכם, זה בסדר, אני רוצה להידבק. ידבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא, ידבק בתלמיד חכמים, זה הכל. כי כל דבק, הוא אומר, אפשר להפריד. יש דבקים שכשאתה מפריד ביניהם, לא ניכר שזה היה מדובק, ויש מקומות שניכר שהיה מדובק, אבל להפריד אפשר. אז לכן זה החיבור הכי חלש. אחר כך הם חולקים בחשק וחפץ מלמעלה ממעל זה. אז המגיד מדובנה אומר שם על הפסוק בשכם, שחשק זה המידה הכי גדולה, רק באבותיך חשק השם. חשק זה המידה של, שמבטאת את הרצון הכי אבסולוטי, 100%. וחפץ זה כמו חפצה, זה דבר גשמי יותר, זה דרגה שנייה, ודבק הכי פחות. בזה חולק הרשיש חוכמה ואומר לא, הוא אומר, בנפש חפץ הוא מביא את הפוסק בדברי היומים, זה המידה הכי גדולה. וחשק זה האמצעי. הם חולקים בזה. המגיד מדובנה אומר אבל, פשט, ראיה לשיטה שלו, מה נפקא מינה, או יותר נכון הוא אומר, מאיפה אני יודע אם אדם רוצה להשיג דבר רוחני, אבל הרצון שלו, האם הוא רצון גשמי או רצון רוחני? המטרה היא רוחניס. הוא רוצה להיות תלמיד חכם, רוצה לדעת ש"ס. השאלה למה? שיתנו לו כובד, זה גשמיס, או בגלל שהגית ביום ובלילה. גם הרצון הוא רוחני, מאיפה אני יכול לבדוק את זה? אומר המגיד מדובנה, אם אדם רץ לעשות דבר במהירות, רגילים לומר, להבדיל, המהירות מן השטן. זה לא סימן טוב. דברים של רוחניות עושים בדרגות, בתחבו לא הסתעשה מלחומו. גם אצל יצחו כתוב, ויגדל עד כי גודל, עד כי גודל, עד מאויד. דבר שעולה במרוצה, אז גם הנפילה היא רצינית. ויש עוד לאט לאט, אבל בטוח, כמו שאומרים. אז הוא אומר, מגיד מדובנה, אם אני רואה שאדם ואיסטוס רץ לדבר, זה לא רוחניס, זה גשמיס. מאיפה הראיה? כי כשחמור בא ליאנקב אבינו ורוצה להגיד לו שהבן שלו יתאהב בדינה, אז הוא אומר, לא בגלל שהיא בחורה יפה. אומר המגיד מדובנה, הוא יתאהב בגלל שהיא בת של גודל הדור. איפה הראיה? הרצון שלו הוא גוכניס, רוצה להידבק להיות איידם אצל ינקב אבינו. איפה הראיה? שכם בני חושקו נפשוי בביתכם. חשק. חשק זה רוחניס, זה הדרגה הכי גבוהה שיש. רק באבותיך חשק השם. באה התורה ומגלה את פרצופו האמיתי ואומרת, ולא איחר הנער לעשות. הוא רץ לעשות תמיד. אתה יודע למה? כי חופץ בפרס ינקב. גיבלדיג, המגיד מדובנה הוא עצום פה. זה כתוב במגיד מדובנה אוהל ינקב. ולא איחר הנער. הוא רץ לעשות. מה הראיה? כי לא חשד, ראית הקופ, כי חופץ. זה גשמי, זה גשמי, עושים מהר. ככה אומר על הקדום. איך הרי ששכוח מי יישב את זה לפי שדתו, זה עוד סיפור. הוא אומר הפוך. אז אמרתי ככה, רבו ישראל, יש טור עזוב. יש טור עזוב בהלכה שבס, סימן ריש נון. כתוב במחבר שם, בהלכה שבס, סימן ריש נון, שביום שישי בבוקר צריכים מיד להכין צורכי שבס. אומר הטור עזוב, מביא מדרש, כתוב, והויו ביום השישי, והכינו. אין והויו אלא לושן מיד. טור עזוב מביא את המדרש שם. אין והויו, יושן שמחו, זה ידוע. זה גמרא, זה מדרש רבי ויקרו, ויהי לושן צער, גמרא במגילה, וזה מדרש רבי ויקרו, אבל לושן מיד זה כתוב בטור עזוב בשם המדרש, סימן ריש נון, תפתחו, אומר, זה המקור של המחבר, שמיד ביום שישי בבוקר להתחיל, כי והויו ביום השישי, אין ולושן מיד. אז אני אומר ככה, רש"י אומר, כאן בשריכה הכתוב שסויף חול ישנו איסו. התורה מתחילה, מדברת נגד יצר הורי, יצר הורי הרי יש כל מיני יצר הורי, יש יצר הורי שצובע עבירות למצוות וכו'. המנובל הזה שקוראים לו, אם פוגע בכל מנובל זה, משכן, כולם שואלים, למה הוא מנובל? הרי בראתי תורה, בראתי יצר הורי, למה הוא מנובל? הוא עושה את תפקידו, תלמד תורה, כשהוא צובע אז הוא מנובל, זה לא ביקשתי ממנו, ביקשתי ממנו להכשיל לבני אדם, דוגרי, לדגיד תעשה עבירה, אבל לצבוע, כמו שכתוב בשם הבעל שם טוב כידוע, שויכת משום מי חיים, משום צבע, תוספות אומרים שויכת דאלמו, אומרים על יצר הורי, זה הבעל שם טוב אומר, בגמרא בשבת שם, השם צובע. בקיצור, אז זה המנובל. אז דיבר תורג נגד יצר הורי. אז יצר הורי בא ואומר, ורואיסו אישו יפס תויר וחושקתו בו.
וחושקת בו. אתה תדמיין לעצמך, דוד סמכן, אתה רוצה לגייר אישה ולהכניס אותה לכלל ישראל ולעשות לה צדיק איזו רבנית גדולה, אה? אתה הרצון שלך הוא רוחני וחושקת בו. באה התורה ואומרת, חביבי, והויו אם לא חופצת בו. התורזוב אומר שווהויו לא של מיד. אז אומרת התורה, והויו, אם מיד, זה לא בגלל חופצת בו, אלא שאתה רצח עין, אתה מדמיין לעצמך שחושקת בו. אז למה מיד? למה והויו? הסימן ש... כי מהויו אז זה חפץ. אז זה לא חושקתו, זה חופצתו. אז אם זה חופצתו, אז זה לא מצליח. אז כאן ביסרחו הקוסוף שסויף חוליס נויסו. כי דבר שעושים ברצון גשמי לא מצליח. אז לכן ביסרחו, והויו, לא שמיד. אם לא בגלל חופצתו, אלא דרץ שחיים, אתה מדמיין, זה חושקתו, אז למה מיד? אז תעשה לאט, לא כמו, ולא יחרנה, כמו שאומר המגיד בדובנה. אלא סימן שבעצם זה חופצתו, האם זה חופצתו, זה גשמי, אז זה לא מצליח חביבי, אז כאן ביסרחו הקוסוף. אז נכנסים לאלול, בעניין של מלכס, וניקלו אחיך אחרי המלכס, אז 39 ימים יש מראש חודש אלול עד ערב יום כיפר, שזה צריכים להוריד את כל המלכס שכתוב זה נגד אדם הראשון, נגד הכללות, יש בזה הוספות בכל מיני סברים, אז איסטוס צריכים לעשות בתחבולו איסטסי מלחומו, כי תצל המלחום על אויביך, על יצר אורי, אז צריכים ויש לו סויף מסם, עכשיו התחילו לך, לא חפלאפי, ברכות ותפילות וכל הדברים, במתון מתון, כמו שאומרים, מתון מתון, 400 זוז, זה גמרא שם בברוכס. אוקיי.